יהוד, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, בעזר השם אנחנו היום ניגע בנקודה שמאוד קשורה לסיטואציה של הערב. מאוד קשורה למצב של הערב. לצערי, אנשים, אני אומר את זה לצערי, הולכים מחפשים פתרונות אצל בבות, הולכים מחפשים פתרונות אצל כל מיני רבנים שיושבים מתחת לגשר, כל מיני רבנים, שמות מוזרים, כל מיני רבנים, שמות, ספר יוחסין אחריהם. אבל אין בהם שום קדושה, אין בהם שום טובה, אין בהם שום רחמנות, אין מהם ישועה. יש בהם רק כללה, כללה וכללה. אין בהם כלום. כמה אני רואה אנשים סקנים, רוצים ישועה במיוחד לרפואה. למה הייתה לי שיחה עם הבת שלי הגדולה. אמרתי לך, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה יודע, בת 17, ילדה גדולה, מבינה הרבה. אבל די לך בחיים, נכון צריך כסף. נכון חייב הרבה מזל. אבל שתדעי לך, הבריאות זה הדבר הכי חשוב בעונה. מה אתה יודעת, לצערי מי מבין את זה? מי שהבריאות נגמרה לו. מי שיש לו בחשבון בנק כסף. מי שיש לו מזל ויש לו את האישה הכי טובה, או את הבעל הכי טוב יש לה. אבל החיים שלה התקצרו. החיים שלה נגמרו. כן, אז יש לה מזל, יש לה ילדים. יש לה בעל טוב. יפה. לא חסר לה כלום. יש לה עבודה מסודרת. אבל אין לה כסף, אין לה בריאות. מה זה שווה בלי בריאות? כך בן אדם, אר אדם. סוס. פתאום פורק, קורונה. פורק, לא יכול לקום מהמיטה. כך פתאום אר אדם, חזק, מתאמן מכון כושר. יש לו אבנים בכליות. יש לו דלקת במערכת השתן. הוא הולך להתפנות, הוא צורך את החיים שלו. שומעים אותו מהמזרח ועד מערב. לצערי, אנחנו מגלים את החוסר רק כשחסר אותו. אנחנו מגלים את החשיבות רק כשאיבדנו את העיקר. מתי בן אדם מבין שהעיקר זה הבריאות? שהכל מסודר לו, אבל פתאום הוא חולה. פתאום מבין, העיקר זה הבריאות שלי. פתאום אתה רואה אותו עם חום, לא יורד החום. הוא אומר, עכשיו הייתי משלם הכל כדי שאני אחזור להיות עם חום 36.3, 36.6, 36.7, 38.5, 39, אני בוער, זה הכרה, המוח שלי לא פועל. מה הוא לא יעשה כדי להיות בריא? יעשה הכל להיות בריא. אני בסיטואציה פה, של המשפחה היקרה, האחות בגיל 8 חלתה, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, ריפא אותה בניסים, והנה היום שוב בית חולים. עוד פעם מצב מדרדר, הסרטן באותו מקום חזר. הקדוש ברוך הוא ירפא אותה בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא ירפא אותה היום, בלילה הזה, אמן. ואת כל המחלה אשר שם בעם ישראל, הקדושים והטהורים, אוהבי השם, ישים בשונאי ישראל, אמן, הלילה, אמן. אומרת התורה הקדושה, בדור שבא משיח, יפחד האדם לעשות טובה לזולתו. יהיה האדם מפחד לעשות טובה לזולת. לאיזה מצב הגענו, ישי. מוטי, שמעת מה אומרת התורה? בדור שבא בו משיח, יהיה פחד לעשות טובה לבן אדם אחר. יהיה פחד. לא יהיה פחד מאריות וזאבים. לא יהיה פחד מאסונים ומאויבים. יהיה פחד לעשות טובה לבן אדם אחר. עד שאומרת התורה, בדור של משיח יפחד לעשות טובה לזולתו ולהצילה מבאר שחת שם הדבר רעתו תמצא בו. הוא אומר, הוא יפחד להוציא אדם מלמטה, הוא יפחד להציל בן אדם או לעשות לו טובה, הוא יפחד לשמח אותו, כי בסופו של דבר הוא יצא רע. כל מה שהוא לא יעשה טוב הוא יצא רע. זה הדור של משיח. אתה חושב שאנחנו כבר כאן במצב? זה המצב או שאנחנו עוד לא שם? שם, אה? שם.
תראה מה אומרת התורה. בדור של ביאת משיח, יפחד לעשות טובה לזולתו. יהיה לו פחד לעשות טובה לאחרים. כל פעם שעשה טובה לאחרים, הוא צריך להתחיל לפחד. למה? כי ברגע שמצילה מבאר שחת, מציל אותה מהריקבון, מציל אותה מהתחתית שבהם, מוציא אותה מלמטה, מוציא אותו מטביעה, מוציא אותו ממצב כלכלי קשה, סוגר לו הלוואות, משדר סדר לשידור, עוזר לילדה מסכנה את אומה, הוא מציל אותם באר שחת, אומר, יפחד, למה שם הדבר ראתה, ראה תימצא בו, בסוף הוא יצא רע מזה, הוא לא עשה משהו לא בסדר, היית אבי? זה הדור שלנו, אבי, מה הדור שלנו? חד משמעית, אה? חד משמעית, יש אנשים שואלים אותי למה אני יותר לא בא לבתים, עד הבית לעשות שלום בית, אני לא אשכח את זה בחיים, אני כמה, אתה יודע, אני אומר את זה הרבה, אנשים לא מאמינים, לא מבינים שזה נכון. אני לא, אף פעם לא נפסיק לעשות טוב, בואי לנו, נפסיק לעשות טוב, אז אנחנו לא מאמינים בקודש הבריחו, אנחנו חסרי אמונה, אנחנו. אני לא אשכח את זה יום אחד, אני, לפני 5 שנים עשיתי שלום בית, באתי עד הבית של הבנם, ישבתי איתו 2-3 שעות, התחננתי אליו, אליה, התחננתי אליהם, אל תתגרשו. אני לא רוצה שתסבלו, אמרתי להם, אם אתם סובלים ואם אתם לא, אם אתם עוד שנייה, אם אתם תביאו מצב במחר שתהיו בחדשות, בעיתונות, בעל רצח את אשתו, אני לא אוכל שלום, לא בשביל זה אני פה, אמרתי, לא. אם אתם 2 מפגרים בראש ואתם לא מסתדרים, ואני לא, יש מצוות גט, גם טוב, תתגרשו, מה אני אגיד לכם? עדיף שתתגרשו ותהיו מאושרים לחוד מאשר שתסבלו ביחד, אבל צריך לדעת להתמודד, אז להתאמץ, לעשות למען, לחיות באמונה. לא יש שם מתגרשים. לוקח כמה שנים עד שמבינים בדרך כלל, אז כאילו, עברנו את הקו האדום. זה מכאן והלאה, זה התגדל והתקדש שמי רבה. אני ישבתי איתה, אמרתי, מה, תשבו, יש לכם 2 ילדים, 4 שנים נשואים. ילדים קטנים, תחל לדבר איתם. היא אמרה, טוב, נו, בסדר, אני אנסה, אני אשתדל, והוא אמר לי, הרב, מה שתגיד קדוש, בחור טוב, בא אדם לשיעורים שלי. יצאתי מהצפון אחרי 3 שעות, 4 שעות. תשתבח שמה, אמרתי, אבא, תודה רבה, זכינו. לפני 1.5 שנה, חצי שנה לפני הקורונה הארורה הזו, אחרי 3.5 שנים, זכיתי לשמוע שיש להם 4 ילדים. תשתבח שמה, נכון, ברוך השם, ברוך השם. ואמרה לי חברה הטובה שלה שהיא לא מפסיקה לקלל אותי. אמרתי לה, למה? היא אומרת, אם לא הרב רונן, היו לי רק 2. אני תקועה עם 4. אני מתגרשת, אני לא רוצה אותו יותר. קללת אותי. אם לא הערב הזה שהוא הגיע, היום אני עם 2, ממשיך. היום אני תקועה עם 4. יש לי 4 בגללו. פססט, איזה כיף זה לשמוע את זה, אבי. זכית שיש לך 4 ילדים, לא כל אחד צוחה לילדים היום. אומרת, בגללו אני נשארתי איתו. בגללו הלכו לי עוד 3.5 שנים מהחיים. אם לא הוא היום אני במקום אחר, איזה כללות. אומרת, התורה זה דור שבא במשיח. היא לא תגיד, תראה, הוא בא אליי לצפון, הוא התאמץ, הוא בא דיבר איתי. הוא בזבז את הזמן שלו, הילדים שלו בבית מחכים לו, והוא לא נותן להם את הזמן, הוא נותן לי, לילדים שלי את הזמן. הוא בסך הכל, מה בא לעשות? שלום בית, זה מצווה, זה מצווה לעשות שלום בית. הוא בא, מה הוא רצה? מה, הוא מרוויח ממני כסף, אני משלמת לו עכשיו הוראת קבע על זה. מה, אני כל יומיים כותבת לו לבבות, הרב, לא, מה אני... מה יצא לו? תחשבי, מה יצא לך מזה? מה יצא לי מזה? מה יצא לי? הילדים שלי פחות שעות ראו אותי בחיים בגללך. האוטו שלי בשנה עובר 70,000 קילומטר, 400 עד בגללך. כן, הגעתי לגיא בחולון למוסך, הוא החליף לי את הברקסים, או 20,000 עברתי עם הברקסים האלה, אומר לי, הרב, אתה לוחץ הרבה. אמרתי לו, אני גם נוסע הרבה, גאיש. 4 חודשים, 3 חודשים, 20,000 קילומטר. בברקסים, רפידות, צלחות, לתת לה איזה שעה, זה לא בחינם. היא לא ראתה את זה, שהיא אמרה, חלק מהרפידות שלו זה אני. חלק מהדלק זה אני. לא. היא ראתה שיש לה 2 ילדים, היא לא תגיד תודה.
בזכותו זכיתי לעוד שתיים. שלא יהיו, שיהיו לא שתיים, יהיו ארבע. אני השם. אני לא בסדר. הלכו לה 3.5 שנים. פחות מועדונים. אומר ספר הדור האחרון, אתה תראה דור, שאתה תעשה טובה, ואתה תוציא את המבר שחת, עשה להם רק טוב. אתה השם. מתקשר אליי בחור מבית שען, איזה נשמה טהורה. אך, אני אוהב אותו, אבל איזה ילד טוב, איזה ילד טוב, איזה ילד טוב, הוא ילנץ, איזה ילד טוב הוא. הוא אומר לי איזה מישהי מהקריות, ביקשה ממני עזרה, אם לא ככה היא תיפול, ומאיימים עליה ותה, ושאני אציל אותה, וחייבת למישהו 5,000, והיא חייבת שלם, והיא בלחץ, והוא אומר, שילמת, בוא, לא היה לי מאיפה, היה לי 1,000 שקל בכיס, 1,200 בחשבון בנק, ולקחתי 2,600 מאמא שלי שאין לה מה לאכול. רציתי לעזור לה. נתתי לה 5,000, עשיתי מזומן, והיא אמרה לי, אני לא אשכח לך, ואני אוהבת אותך, והיום אחד אני זה, והלוואי אליי גבר כמוך, הוא אומר, באותם שהבאתי לה, היא נעלמה. אחרי שבוע אמרתי לה, תגידי מה, הכל בסדר, מה אתה? זה, גיליתי את הפרצוף שלך, אמרה לו. זהו, אתה הבאת לי כסף, אתה חושב שאתה תפסת אותי? אמר, לא, חס שלום. פשוט נעלם, מה, לא שמעתי מה שאתה, אני דואג לך. אתה לא דואג לי, אתה דואג לכסף, אני אחזיר לך, יא נבלה, יא זבל. הוא אומר, אני זבל, אני עזרתי לה, לקחתי מאמא שלי. מה, המסכן, קשר אליהם, בוכה, אמר לי, הרב, מה לעשות? אמרתי לו, כפרת תבנות. אמר לי, כן, אבל היא באה, וזה, אמרתי, איזשהו, תקשר, תגיד לה, שיהיה לך, תחזיר לי. היא התקשרה, אמרה, תשע, אם אתה תקשר אליה עוד פעם אחת, אני ערב אנשים, ויבוא לך עבריינים, ו... פחדה מעכשיו, יש לך את עבריינים, זה צדיקה. יהיה דור! יפחד לעשות טובה לזולתו ולהצילם באר שחת. שם הדבר רעה תמצא בו. בסוף הוא רע, הוא לא בסדר. הוא זובל. עשית טוב, קבל רע. יש לי בחור, מה זה, נסיך. אני מטורף על איזה בחור שלנו. דור עמך ישראל. יצא עם איזה מישהי. מה זה... מטורף, אי אפשר לא אוהב אותו, אני אוהב אותו, אני יש את הבר שמה, אני אוהב אותו, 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 אם אני הייתי אישה, תחתן איתך, אני, מה קרה לו? יש לך, אני, איזה חמד, איזה אהבה תורה, איזה, יצא עם איזה מישהי, איזה, בעייתית, אבל בעייתית, בעייתית, ריחם עליה, אבל ריחם עליה, אומר, היא בעייתית, היא בעייתית, היא בעייתית, אני יודע שהיא בעייתית. אבל ריחם עליה, אמר, אני אוהב אותה, היא בן אדם טוב, אני דנת על כף זכות, היא... מה היא עברה בחיים, איזה... והייתה כותבת לו, אם לא תהיה, אני אתאבד, אם לא תהיה, מי יהיה, אם לא אתה, מי אחר... ומצד שני, הייתה לו מישהו שמאוד אהבה אותו, מאוד אהבה אותו. מאוד אהבה אותו, שנים, שנים איתו, מאוד אהבה אותו. הוא אמר לי, גם היא, אני אתה יודע, ו... בסוף הוא אומר, החלטתי ללכת על זאת שהיא מסכנה, זאת אמרתי, היי, תסתדר, היי כבר זה, אבל היי, אני מרחם עליה, מרחם עליה. אומר, יתומה, אין אבא, אין אמא. כל החיים חיה מסכנה, אומר, מסכנה, מה היא עברה, כמה ניצלו אותה, כמה, גם יתומה, גם עברה שריטות, איזה מסכנה, אומר. מה, אני אשאיר אותה בלעדיי? בסך הכל היא בחורה טובה, אני אתחתן איתה. אחרי 3 שנים בגדה בו. אני מדבר עם האח שלה בטלפון. לא אשכח את זה אף פעם, לא תגיד לי. איך? למה? למה? איך? אתה יכול להסביר לי? מה אמר לי? איזה חצוף. איזה חצוף. זה אני אשכח את התשובה הזאת בחיים. זו התשובה הזאת גרמה לי להבין שהעולם הזה דפוק לגמרי. זהו, אנשים פה, זהו. אין, אנשים נהיו תת אנוש. מה אמר לי? איזה חצוף. אמר לי לאחותי היה מגיע הכל. והיא קיבלה כלומני כזה. יש לו מזל שהיא רק בגדה בו. יש לו מזל שאני לא שוחט אותו, ואני מכיר אותו, איזה בחור, איזה בחור. כמה שיחות היה לי איתו. אומר לי הרב, לא היה לה מה לאכול. אמרה לי לאח הזה שלה, לאח הזה שלה.
לא היה מי שישלח לו קנטינות. אני הייתי שולח לו. תראה איך הוא מדבר אליי. תראה איך הוא מעז לדבר עליי. אומרת התורה. אומרת התורה היום, יבוא יום, ויהיה מסוכן לשדך בינו לבינה. אתה עושה שידוך בין אנשים. אתה אומר לה, תקשיבי, בחור טוב, אני מכיר אותו. אבל אני לא חייתי איתו, לא יודע, איך אומר רבן ישחי? אף פעם אל תשפוט אדם שהוא בזוגיות, אף פעם. כך אומר רבן ישחי, בספר חוקות אנשים. אל תשפוט אדם בזוגיות. אף פעם אל תחשוב, הוא השם יהיה שמה. הוא בחור טוב, אני מכיר אותו, נו, אז מה? בזוגיות זה אנשים שונים. בן אדם בחוץ יכול להיות מלאך, בבית מלאך הבלה. כן. אתה יכול להעיד עליה, את חברה שלה יכולה להעיד עליה, אין יותר טובה ממנה. זאת רחל אמנו. בבית, פאטמה. תראו, איזה פה יש לה. בחוץ, חברה שלה אומרת, אני לא, בחיים לא צעקה. מילה לא מוציאה. היא ביישנית. בואי איתי בבית חמש דקות, חמש דקות. תראי מי ביישנית. יצא לך שם מאוזניים. לא צריך לאכול סחוג, לדעת איזה חריף זאת. מה? אומר הבן ישחי, אף פעם אל תכנס בן זוגות, אל תכנס, לא אני מכיר אותו, לא אני מכיר אותה. בן זוגות? יוצא השד. הוא לבד שדאי. הם ביחד, היו בורח, שדון. שד. אומרים רבותינו, יהיה דור, יהיה מפחיד לשדך בינו לבינה. הוא בחור טוב, היא בחורה טובה, אתה... באמת, אני מכיר אותם שנים, הוא בחור זהב, היא בחורה זהב, שתיהם ביחד פותחים חנות זהב. לא הלך השידוך, זה מה שסידרת לי. ככה הפלת אותי. מחקו אותך. מה סידרתי לך? לעבוד בבית בושת? מה סידרתי לך? לא הבנתי, מה סידרתי לך? מה סידרתי לך? מה לא הבנתי? סידרתי לך בחורה טובה. איך אומרים בחוץ? אל תעשה טוב, לא תקבל רע. שידור. במקום שתודי לי, הוא חשב עליי. מה, אני בראש שלו? יש לו 500 אלף דברים בראש. והוא חשב עליי. יש לו ילדים, יש לו אחים, יש לו הורים, יש לו פרנסה, להכין שיעור ותדע. מה, הוא חשב עליי בשבילי שידוך? מה, עד כדי כך הוא חשב עליי? לא, על זה לא יחשבו. מה חושבים? הוא הפיל אותי. תראה מה הוא סידר לי, הרס אותי, הרס לי את החיים. וכך אומרת התורה, בטוב שלהם, ברע שלך. בהצלחתם, אינם מודים לך. בכישלונם, מאשימים אותך. זה הדור האחרון. הדור שבא בו משיח, בטוב שלהם אין אותם. ואם יפסיק הטוב שלהם, יהיה לך רע. תאשם. למה? כי בהצלחה שלהם, טוב להם, סידרתם, טוב להם. הם לא ידעו לך. אין אותך, אתה אמר. היא לא זוכרת בכלל מי שידך אותו. ממציאה סי, אני... טוב להם, אתה לא, טוב להם זה לא אתה. אבל אם נכשל בהם, אם נכשלו, זה רק אתה. מוטי, זה לא ככה בחיים. אלירן, זה ככה או לא ככה? הכי ככה זה. אה? לא? אבי, לא? ככה. מי אומר המון? אתה אומר המון. הנה, אתה... נער ראיתי וגם זקנתי. ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לכם. כל היום חונן ממלווה וזרעו לברכה. ככה או לא ככה? ככה. לא כולה, זה לא, אם כולם היו ככה, מי פעם, מי היה בכלל פעם, היינו בן השיעור, היינו יחס שלום, היינו שתים קורונה. היינו עכשיו אצל יוסי, היה לה תשחר 18 באור יהודה, שותים קורונה. אבל רוב, היום הרוב, ככה. הרבה לצערי, ככה.
סידרת בין שותפים, סידרת בין שותפים, עשית, הוא רצה למכור חצי, הוא אמר אני רוצה לקנות איזה עסק, מה אתה רוצה לקנות? משהו בשתי מיליון, מביא בחודש, משהו כמו מביא 10,000. אמר למה שתי מיליון? בוא נסדר לך משהו בחצי מיליון. לא מביא 20, מביא 30. פצצה, אין עליך, הרב מת עליך. אתה מסדר לו עם השותף שלו להיות ביחד, הוא והשותף שלו מתים אחד על השני. אחים, הוא נותן לו את האוטו שלו, נותן לו את החיים, רק חוץ מאשתו הכל כך. הכל, חוץ מאשתי כך הכל. וזה אח שלי, ואח שלי, ואני מת עליו, הוא אח שלי. ואתה מבסוט, אתה 9 חודשים גם שכחו אותך. אין אותך, זהו. מי שסידר ביניהם שידך, ההוא שרצה למכור חצי, מבסוט. ההוא שקנה ברבע ממה שרצה להשקיע, ומרוויח פי 2 מה שרצה להשקיע, מבסוט. אתה אין אותך. מתי יש אותך? מתי שהם נפרדים. אתה סידרת לי אותו. אתה שידחת לי אותו. אמא שלו שונאת אותך, עד היום אהבה אותך. אתה הכי טוב בעולם, אתה מלאך, אין, לא ראיתי מלאך כמוך. באותו יום אתה לא מלאך, אתה שטן. למה שידחת ביניהם? איזה איש רע הוא. 9 חודש הם היו אחים בדם. 9 חודש, זה אח שלי, אח שלי, אחות שלי, אח שלי. מה קרה פתאום זה לא אח שלי? לא מסתדרים, לא מסתדרים בסדר, במי נזכרתם? בי. למה בי? אני שידחתי ביניהם, אבל שידחתי ביניהם לא אמרתם תודה. 9 חודשים עפים, קונים, נוסעים, טיילים, הכל, אני איפה נקלום. עכשיו שנכשלתם זהו. איזה... כלבייה. לא בני אדם. כפויי טובה. למה? בהצלחתם, אינם מודים לך, ובכישלונם אשמים אותך. בכישלון אתה אשם. בהצלחה זה אני. לא, זה אני. הכסף שלי, המוח שלי, השכל שלי, הנשמה הטובה שבי. אבל אם נכשלתי, זה אתה, יא כלב. לא, זה אתה. זה הדור שלנו. לצערי, זה הדור שלנו. יש לי איזה בחור. תושבים גרים בדימונה. איזה בחור. אני מאוד אוהב אותו. בחור מאוד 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 אוהב אותו. מאוד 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 אוהב אותו. מאוד. אומר לי הרב, אני שומע סיפורים בחדשות, ואני שומע סיפורים בחדשות, גרוש. אני שומע סיפורים בחדשות, הרב, וסיפורים בחדשות, ואני לא עושה את הצד הזה. מה איזה צד? הכיר מישהי מה זה טובה, יש לה ילד. הוא אומר, אני אקח את הילד, תראה מה הוא חושב, תראה מה הוא חושב. הוא אומר, אני מוכן לגדל את הילד, אבי, אני מוכן לעשות מצווה, אני מוכן לגדל את הילד הזה, אני מוכן לתת לו את החיים שלי, אני אתן לו את הלב שלי, אני אתייחס אליו כלבן שלי, אבל זה יום אחד בדור הזה, יכול לקום להגיד, נגעתי בו, אני יודע. יום אחד תשתבש עליי, אני יודע, אמא שלו תשתבש עליי, יגיד איזה, אבא שלו יסניא אותו עליי, יגיד, תגיד עליו שהוא ככה מרביץ לך, זה הלך עליי. תראה מה זה, אז לא ככה, רבי, אז לא ככה צדיק. תראה, אומר בחורה טובה, אני יכול לחיות את המעטה ועד עולם. עולם הזה, עולם הבא, עד ביד משיח אני ביזוג. אומר, אבל מחר מה, אני אעשה טובה לילד, אני מהטוב, היא צרה. לא עשיתי, יגידו, עשית. לא נגעתי, יגידו, נגעת, אני אין לי דברים, אני מפחד, אומר, אני מפחד. תראה, מה הוא חושב? למה? קח 100 שנה אחורה, מישהו פחד מזה? מישהו חשב על זה? כלום. היום טלפון אחד קטן, עובדת סוציופטית, סוציומטית. סוציו-אקונומית, פסיכולוגית, פסיכופתית, הורסת לך את החיים, מוציאה אותך פסיכו-פסיכו, היפופוסי-פסיכו. איך אני רוצה להתחתן איתה? אני אוהב אותה. שמעתי הוראה, אין, ואת עלית על כולנה. הכל, אבל יש לי ילד, מה אני עושה? אני אגדל אותו, ואחר יקום עליי, יגיד, הרביץ, לא עשיתי לו, אני זוכר, הרביץ לי. אני יודע מאיפה זה יבוא לי, אני עושה טוב, אני אקבל רע, לא רוצה, אומר הרמנו. סכן, זה בחור טוב. איך הפסח, אני רוצה, כמה אנשים, אני רואה אנשים בדרך, רואה אנשים בדרך, טרמפיסטים. רוצה לעלות אותם. מת לעשות להם טובה. מה, אני מפחד, יוציא לי מיתו איזה. ימציא עליי, מה אני צריך את זה? אומר, עזוב אותי, אני מתפלל עליו שהשם ימצא לו מישהו. סיפר לי מי שחוזר בתשובה, אמר, דע לך, התשובה הצילה אותי, למה? הוא אומר, לא, אני... אומר, יש לי חבר, יש לי חבר, יש לי חבר, לקח טרמפיסטית.
אמרה לו, אם אתה לא מוציא לי עכשיו את כל השקלים שלך בכיס, ואתה לא זה וזה וזה, אני אומרת שאנסת אותי. אני יודע לך, ואני למה לוקחת את טרמפיסטיות? לא בגלל שפחדתי מה יגיד, לא חשבתי על זה. פשוט התשובה אומרת שזה דין ייחוד, אני לא... הוא אומר, ניצלתי מזה בזכות זה. אני עושה צורה, אני אין תורה, אני אקח טרמפיסטית, אני ארחם עליה, אני רואה אותה עומדת בגשם, בחוץ, ואני לא יודע, לשם שמיים באמת. אבל זו, איזה לשם, אני יודע מה יש לה במוח, לשם מה יש לה במוח, יש לה... פחד לעשות טוב. רוצה לעשות טוב, פחד. איך מישהו אמר לי, אני רוצה להביא אנשים אליי הביתה, אני רוצה שיבואו לאורחים. הוא אומר, רק מחר, מחרתיים, בעוד שנתיים נפרדנו, חס שלום, כי הם רובם, הרבה נפרדים. אומר, הוא יגיד שהוא ישן אצלי, הוא ימצא עליי סיפורים שלא היו, עדיף שלא יהיה אצלי, שלא יגיד שהוא ישן אצלי. תראה, על מה אנשים חושבים היום? הוא מפחד מהיום של מחר. הוא אומר, אני רוצה לעשות טוב, אני רוצה לעשות טוב. אני לא שאני לא רוצה, אני רוצה לעשות טוב. אני מת לעשות טוב, אני מפחד. יפחד לעשות טובה לזולתו, ולהצילה מבאר שחת, שם הדבר רעתו תימצא בו. יגידו שהוא עשה רע בסוף. הוא לא עשה שום דבר עשה טוב. מפחיד. אלירן זה מפחיד. יש לנו איזה סיפור באזור שלנו, ודומה לזה, ממש מפחיד, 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 מפחיד. מפחיד. היה ילד, היה מאכיל אותו, מאכיל אותו, מאכיל אותו, מאכיל אותו, מרחם עליו, מרחם עליו, איזה בחור דתי. מרחם עליו, מאכיל אותו, עוזר לו, עוזר לו, עוזר לו. יום אחד הפסיק לעזור לו. אחרי חצי שנה גילה שהוא עכשיו מרחם על מישהו אחר ועוזר לו. הלך אמר בזה... אתם חושבים שהוא סתם ריחם עליי? הוא היה מרחם עליי ונוגע לי ב... עשו לו לינץ' באזור שלנו, גמרו אותו. רק אחרי שישה, שבעה חודשים של לינץ', הילד התוודה שהוא שיקר. הוא אומר לי, רונן, הרוף שלי, אני לא מסוגל לעשות, לא יכול יותר לעשות טוב, אני לא יכול. לא רוצה לעשות טוב לאף אחד, זהו, רק לעצמי. מחילה אני, מחילה. אמרתי לו, אתה כופר. אתה כופר? לא, אני לא כופר. אמרתי, אני מבין אותך, אני לא מאשים אותך, אני לא שופט אותך. חס ושלום, אני לא דן אותך רק לזכות. אבל בוא אני אראה לך איזה מדרש, אתה כופר. והקראתי לו את מה שנקרא לכם תכף. הוא התחזק, אמר לי, טוב, בסדר. אמרתי לו, אבל תחשוב פעמיים. לא שם אתכם את השיעור פה היום. לא, אני לא רוצה שתפסיקו לעשות טוב. אבל תחשבו פעמיים. תעשו טוב בדרך חכמה. תעשו טוב בשם שמיים. אחרת, על טובה, בדור הזה, תקבלים רע. בדור שבא משיח, תעשה טוב, תקבל רע. סיפרתי את זה בקריית שמונה. יצאתי משיעור, זה לא פעם אחת, יצאתי משיעורים שלי. בא אליי אבא, הרסת לבן שלי את החיים, אומר לי. גמרת לו את החיים, שם ישרוף אותך. תראה, מה עשיתי? אומר, בלך הבן שלי ככה, ושאלוהים ייקח אותך. שלא תגיע הביתה. אמרתי לו, סמסתי לבן שלך שלו. בגללך הוא בא לבית כנסת. בגללך הוא שם כיפה. בגללך הוא שומר שבת. אם לא אתה, הילד שלי היה... סוטה. אנס. איזה האשמות, איזה, מה, כמה דברים ש... כמה פעמים אמרה לי מישהי, אמרה לי, דע לך רב, מה זה רוצה להביא אותך אליי הביתה לשיעור? רק כל מקום אני אביא אותך למסגד. אליי הביתה לא. למה? אם יש מישהו בעולם ששונאים אותו הביתה, זה אתה. מה עשיתי? אמרתי לה. בגלל לא הוא שאמרתי, אמא שימו? לא, אמרתי לה, הוא שעושה, לוקח בנות ישראל והוא הגוי הזה? לא. אמרתי, זה מה זונים הודיע שאמרתי שלי ברמן כלב? אני לא חוזר בי. היי, לא. החזרת אותי בתשובה. החזרת אותי בתשובה, אמרה לי. אמא שלי שונאת אותך. אני כבר לא יוצאת למועדונים, זהו. שונאת אותך. היא אומרת לי ביום חמישי, מה, שוב את הולכת למדרשייה? לכי לדיסקוטק, לכי תהני.
חיים פעם אחת. תהי חמה כמו גיה, תביא קוביה. איזה אימא. גלגול של זרש. ניצוץ נשמה של בשתי. איזה אימא. השתבח המורה. אמרתי, אמא זה יסונת אותי, אשראי. ואשראי חלקי. אמרתי את הגמרא, קיללת רשע ברכה הוא, וברכת צדיק ברכה. קיללת צדיק קללה הוא. אמא שלך בגדר. ברוך השם, אז תעשה טוב, תצא רע. וככה אומרת התורה, בדור שבא במשיח יהיה כל דבר שבקדושה ונשמע אשמה. כל מה שתעשה לשמה תצא עם אשמה. אל תקרי לשמה אלא אשמה, שעשית באמת לטובה ולשם שמיים ויאשימו אותך. תאשר. מי ביקש לך לעשות? ומה עשית? מה אתה מציע? מה נתת? אני לא אשכח איזה. חלקים סלי מזון, יש דבר שאומר לאט. חלקים סלי מזון. חלקים סלי מזון, יש דבר. גם השנה זכינו, וזה המקום להודות לכל אלה שבזכותם יש סלי מזון. הנה גם עכשיו באנו, הבאנו פה סלי מזון. השתבח שמו לעד, השתבח הבורא. הבאנו מעל 1,000 שקל עכשיו סלי מזון פה לחלק לאנשים. נפלא יודע מי הם. אמרו לנו שצריכים, הבאנו באוטו. ואני מודה לכל אלה שהשתתפו איתנו בסלי מזון, ומשתתפים איתנו בסלי מזון, כדי שלא נשאיר אף יהודי רעב בפסח. יש לנו בבית סלי מזון, השתבח שמו לעד, בעשרות אלפי שקלים. רק אתמול בלילה, בן שמעיה ואהרון יוניאן הורידו עוד חבילות מארי, מארי ואבישי מירושלים. ולפני זה, אבי בננו, כפר עליו, נועם אשל אברהם, ומי לא, ומי לא בבית שתרם ועשה, ואנשים, וסרג'ו, וגדי, ואנשים, הרבה אנשים, ודרור, הרבה אנשים, הרבה שאני לא מכיר שמות, כן, כל אחד ואחד, דין פרוטה כדין מאה, ומה שאתה נפל, מי שאני ככה, אני, השתבח שמולד, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, לפני 4.5 שנים, הבאנו סל מזון לאיזה משפחה, התקשרו אליי, צוקים עליי. מה? אז הבאת לי פפושדו. זה חמץ. אמרתי לה, מכילה, זה סל מזון שקיבלנו, ואנחנו, יש חברה שאנחנו מזמינים דרכם, והם עושים לנו ואורזים לנו, ואתה רוצה להחתיר? וסל מזון הבאנו לכם, 300 שקל. אמרתי, רענן, שת, שם שמיים. אני אשכח את זה, הלכנו עם איזה מישהו, הלכנו להביא למשפחה בשרים, בר מצווה לילד, עשו בר מצווה, הבאנו בשרים, הבאנו את הבשר, אז הוא אומר לי, רגע, ואז איזה השגחה של הבשר, איזה השגחה? אמרתי לו, השגחה פלונית, הוא אומר, לא, אני השגחה פלונית, לא נוגע. מה אתה עושה? הלך, אתה קנית לו עכשיו בשר לבר מצווה, 100 איש, הוא עושה בעולם בית כנסת. איך אני, לא, אתה, אני אוכל רק השגחה כזה, אותו אומר לי. איזה סיטואציה, איזה ניסיון. אתה בא לך למשוך אותו. אתה בא לך לאכול אותו. לברך עליו שהכל נהיה בדברו. ואני אומר, לא, איזה ניסיון זה. אומרת התורה, ולמה כל דבר שבקדושה לי ולשמה יהיה בו אשמה? כי אם אדם עשת לו טוב ולא קיבלת ממנו תודה או חיוך או מילה טובה, או הוא לא זוכר לך את הטובה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לשלם לך שכרך במלא, בלי חוסר. אם הוא יגיד לך תודה, ירד מהשכר שלי. אם הוא יודע לך על זה, ירד מהשכר שלי. אם הוא יגיד לך תודה ויזכור לך את זה, כל זה יגיד שבח אותך בכל מקום. לא משבחים אדם יותר מדי, לא להוריד לו שכר מלמעלה. ישבח אותך, אתה רוצה להגיד בזכות רונן, והרב רונן, ואבי ביקר, ואישי, עצתן, ופלוני אלמוני, ואלירן, וזה, ומוטיאל, ובזכותו, ובזכותו, ואם לא הוא, ורק הקדוש ברוך הוא ישבחו אותך, מה ישאר לך ממני? אני רוצה לשלם לך, אני הכל.
אתה משווה את השכר שלו לשכר שלי? אם בוס יכול לתת לך מתנה לחג 500 שקל, אתה תעשה טוב ותקבל רע ואני לא אשלם לך, מה זה 500? 50 מיליון, רק תשתוק. תעשה טוב, תשתוק. ואומר הקדוש ברוך הוא, איך ידע אדם שהשם אוהב אותו? אומר שתעשה טובה, תקבל רע. שעל טובתך, אני אשלם לך. ככה דע שאני אוהב אותך. אבא קונה לבן שלו בית, החם שלו הביא לו תמונה. והילד, אין כמו חמי. אין כמו חמי. איזה תמונה. אבא יושב בצד אומר, איזה כלב. איזה כלב גידלתי. איזה פודל. איזה תמונה. כל הבית, הוא לא אומר איזה בית. איזה תמונה אומר. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אני יכול להביא לך בית. מה אתה מחכה לתמונה? מה אתה מחכה לתודה שלו? אני אביא לך בית, שתוק. תעשה. ויהיה מפחד לעשות טובה זולתו, שמא תצא רעתו. ובזה צריך להיות חזק, חזק מאוד, מאוד, מאוד באמונה. שידע שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובתו, לשלם לו שכרו. ואם לא אמונה, לא יעשה טובה זולתו. אם לא אמונה, אתה תפסיק לעשות טובה זולתו. אם היית שומע רק חצי, יעני, הטמבל אומר, זהו, אני מפסיק, זהו, אני לא עושה יותר טובות, תכבד את השיעור. לא, זה טמבל, חכה, יש סוף השיעור. זה כמו אדם עכשיו נכנס לאמצע שיעור, ובצעי, הוא רואה את זה, את זה, את זה. הוא לא רואה את כל השיעור, זה כמו אדם נכנס לקולנוע, והוא נכנס לקולנוע, נכנס באמצע הסרט, והוא רואה מישהו קם ויורה בכל הילדים, טה, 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 טה. הוא אומר, מה זה, זה היטלר. וכל הקהל מוחא כפיים. אומר, מה זה, זה היטלרים. אתה לא היית לפני. הילדים האלה, שאתה רואה אותם שירו בהם, הם הרגו 80,000 איש. לא ראית? אז מה אתה לא מבין? תראה את כל התמונה. תראה מההתחלה עד הסוף. לא רואים חצי. לא רואים חצי ראשון, לא רואים חצי שני, רואים הכל. וגם לא רואים ומנקים באמצע, רואים מתרכזים. למה לפעמים מילה אחת שפספסת בשיעור משנה לך את כל השיעור? אתה מתקשר, איך הוא אמר את זה? מה הוא אמר? הוא אמר שלא! אתה לא שמעתי, טמבל. כל השיעור הוא שמה, שעה ורבע, הוא אומר רק את המילה של ההתחלה שלא תעשה את הלאה, לא, לא, לא. הוא אומר כאילו חשב את זה, לא שם. אתה עושה טוב, אתה לא עושה טוב. ולכן אומרת התורה, צריך להיות חזק, חזק מאוד, מאוד, מאוד באמונה. לידע, ידע שרק בורו על טובת ליבו משלם שכרו. רק הקדוש ברוך הוא ישלם לך לטובה שלך. רק תגיד ברוך הוא, אני לא רוצה לעשות טובה, אני עושה את השיקול שלי, אני עושה שינוי מסלול, חישוב מסלול מחדש. אני אגיע ליעד שלי, רק המסלול שלי ישתנה בדרך. כי כל הרע שמשיבים לו, נובע זו הרע מכפיות טובה של האדם אשר הטיב לו. כל הרע שאדם מחזיר לך, זה נובע מאיזשהו כפוי טובה. ועל זה אמר שלמה המלך, כל המשיב רע תחת טובה, לא תמוס רע מביתו. רוצה מתכון לרפואה, לא צריך בבות. רוצה מתכון לרפואה, לא צריך הרטות. רוצה מתכון לרפואה, אל תלך לאיזה רב שיברך אותך. רוצה מתכון לרפואה, אחרי שיעור אתה צריך חשבון. מי עשה לי טוב, ישבתי לא רע. מי עשה לי טובה, ישבתי לא רע. מי עזר לי ולכלכתי עליו. מי הכיל אותי ויצאתי עליו. מי נתן לי ואני בסוף לקחתי. מה? זהו. זה הברכה. זה הולך לי, סגור לי, סתום לי, כי אתה סתום. אתה סתום.
טומטום. הזיווג שלי לא הולך. לא הולך לך זיווג. תעשי, תעשי בדק בית. מי עשה לך טוב? וישבת לא רע. אומר שלמה המלך המשיב רעתך הטובה. כל מכות מצרים מכות בו. אתה יכול לראות בבית דבר, אשכים, צפרדעים. את הילדים שלך יעשו לך כמו צפרדעים. קינים, כל המגרד לך, כל הגוף. חושך, אין לך אור בבית. כל מכות, ככה שלמה המלך, לא רואה, אני... כל מכות מצרים בו, במי? כל המשיב רע, תחת טובה, לא תמוש הרע מביתו. פרו, מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה. פרו, הבין? תקפו לי טובה אתה, פרו. אני מראה לך אותי, אני רוצה, אני משולח את משה שידבר איתך. שתחזור, תראה כמה טובות אני עושה איתך. העם שלי עבד לך 210 שנה, תכיר להם טובה, תשחרר אותם, חלס. לא. היה לך משה בבית, מה, שירת אותך נאמנה. משה, תראה איזה הכרת הטוב לפרו. לא נוגע בו, לא רוצה, מכיר לו טובה. פרו, באתי לך בתחיל אורחים, אני מדבר איתך מהלב. אבאלה, פרו שון. אני יכול בשנייה לפרגע, לא, אני יש לי כבר נראה הכרת הטוב. פרו לא מכיר טובה. מה קרה בסוף? בנו בכורו. הלך לו. אני אשבור אותך בסוף. אבל למה שאני אגיע לשבור אותך? תשבר לבד, תשבר לבד, במה? עשו לי טובה ולא הייתי, מה זה, החזרתי לו רע על טובה. מה איך קשר לב אחרי השיעור? אח שלי, אני מבין למה כל הצרות שלי, הצרות שלי בגלל שאני ישבתי חרה תחת טובה. לא הרחתי מה שעשתה לי, יחלתי צריכה פעם אחת בבית, זה היה מספיק, זהו, ככה אמר לי רונן שאולוב, אני, עזוב, זה התורה. אחי, מבקש סליחה. רוצה להוציא את החמץ? לפני פסח. רוצה להיכנס לפסח קשר? יאללה, תכניס אותי לפסח הזה, לא בקשרות. אתה רוצה לי פסח כשר ושמח? זה לא מה זה כשר שמח, מה זה רק מצות? אני רוצה שהלב שלי יהיה כשר. שהבית שלי יהיה כשר. מה, הבית זה רק ניקיון של פסח? לא. אני רוצה להוציא מהבית שלי את הרעה. איך מוציאים את הרעה? לא משיבים רעה תחת טובה. גם קרה וישבת רע? כשר, סליחה. אל תהיה כפוי טובה. ועל זה לסיום אומר, יכוון ליבו להשם, שכל מעשיו יהיו לשמה, גם אם יהיה אשמה. כי את שכרו יקבל ממי שבורו, את השכר יקבל מי שברא אותך, ומי שכתב לך על מי זה כפוי טובה, ועל עושה טוב השם ישיב לך טובה. ולמרות שיש לך פחד לעשות טוב, אומר דע לך, תעשה טוב, וממני תקבל, אני אגלה אמור לך. תעשה טוב, אני אגלה לך. אתה פחד. אני פה. תחשוב, כן, בדור הזה צריך לחשוב פעמיים, למי עושים טוב, איך עושים טוב, כן. אתה, יש פתרונות להכל, זה לא השיעור שלנו, פתרונות, אבל אתה רוצה שהיא תגיע למקום? תעצור, תגיד לה, תקשיבי, 5 דקות יש לך מונית עליי. יש פתרון להכל. אתה רוצה שלא יאשים אותך? תעשה מתן בסתר. אומר רבי נחמן מתן בסתר, זה גם הזכות שלך שרק השם יודה לך, וגם גם לא יאשימו אותך. יש פתרונות להכל. אתה רוצה לעזור לה? היא לא בשבילך? אתה רוצה לעזור לה? תעשה הכל שתשחרר אותה. ובסופו של דבר גם בלי שתדע, תסדר לה איזה זיווג טוב. אתה לא יכול לקחת בזה. אתה רוצה לשדר בין 2? הכל יש פתרון להכל. להכל יש פתרון. אחד הדברים המסוכנים בדור שלנו זה להיות ערב. ערב זה אתה חייב, שתבין. אני ערב עליו 20,000. זה לא אני ערב עליו, זהו. אני חייב עליו 20,000. אם מחר הוא לא משלם, משלם. מה זה? וזה הדור שלנו. ולכן צא ומצא שבדורו של משיח, שכפיות טובה, חוסר אמונה, והאשמות, צנאות וכפירה בטובת חברו ימלאו את הארץ. בדור שבא משיח, אומר החפץ חיים, תמצא שרבה כפיות טובה, מלא כפויי טובה. וחוסר אמונה. נפגעים אנשים. חוסר אין להם אמונה. לא מבין הכל באשר. והאשמות, מאשים אחד את השני, בגללך, בגללך, אתה, אתה, אתה. אין אשם, זה אתה, אתה. ושנאות.
ובגלל שזה ככה, מה הבא? כפירה. כפירה זה הפך מאמונה. וכפירה במי? בעיקר בטובת חברו, בבורו. וזה מה שימלא את הארץ. על כן, צרות, רבות, מחלות ומגפות. וכותב הזוהר הקדוש. לכן אתה רואה צרות, מחלות, מגפות, חולאים, כל היום וירוסים, וריאציות, מוטציות, וריאנטים. איך שיגמר הבחירות, תשמעו עוד פעם על וריאציות חדשות. עכשיו יש בחירות, צאו לבחור, חוזרים לחייך, חוזרים לחיים. איך שאחרי שנבחר, חוזרים לסגרים. ולחיסונים. זהו. מה קרה לך? חוזרים לחייך, אוכלים תפוח, למה תפוח? הנחש. תפוח בדבש. אחר כך תחזרו לבכות. לכן אומר את התורה, וזהו החמץ הגדול שצריך לבאר בפסח. זה החמץ הכי גדול שצריך לבאר בפסח, ובכל יום ויום בשנה. פסח מה היה? יציאת? יצאנו מעבדות ל... אתה רוצה לחיות בחירות? רוצה להיות עבדות? רוצה לצאת מהמצרים? מהיצרים? מהמיצרים? צא מהכפיר טובה שלך. אל תאשים אף אחד יותר. ואם יחזירו לך רע תחת טובה, אבא תודה. אתה עתיד לשלם לי שכר כפרה עליך, אבא. איך אני שמח שהוא לא אמר לי תודה? שמח שהוא כזה כלב, אבא. שמח שהוא יצא ככה, הוא יצא כפוי טובה, אבל אתה אבא כפרה עליך, אתה אלת. אני בוטח לך, אבא. בוטח בהשם, חסד! שתהייתם, אתם כפרה, אתם תהילים מעליך כפרה עליך. לכן אנחנו פה היום, בדומה ליום כיפור. למה? תראו רמה בשולחן ערוך, תראו מרן בית יוסף, מה הוא מביא, והזוהר הקדוש, מביא ככה פרדס רימונים. וגם הרב ניסים הקדוש בספר שלו מביא שא' בתשרי זה חצי שנה לפני א' בניסן. ואנחנו יודעים שזה סמוך לזה בבריאה, וזה סמוך לזה בגאולה, וזה סמוך לזה, לא נכנס עכשיו לעניינים של קבלה, לא שאני מבין בזה, סתם משחק אותה, מבין בזה, כאילו, אני כאילו מבין, כן? אני משחק אותה, כאילו, פרדי זה, חלטה, לא מבין כלום. אבל אומר א', סמוך לא', לא נכנס עכשיו באמת לעומק, בראש שנה אנחנו לא אוכלים אגוזים, ככה כותב הרמ"א, כי אגוז שווה בגימטריה ח', אנחנו צריכים לנער את החטאים. אבל בפסח, מה כתוב? לתת לילדים אגוזים. בפסח כן. אבל אנחנו לא נכנס עכשיו, א' בניסן, לא נכנס עכשיו לכל מה שאמרתי שאני כל כך לא מבין. אם א' סמוך לא', מתי יום כיפור יוצא בתשרי? י' בניסן. י'. אנחנו מה היום? יוד. היום זה הזמן לכיפורים. איזה כיפורים? שבכיפור אנחנו מבקשים סליחה, ועכשיו זה הזמן לבקש סליחה ממי שהחזרנו לו טובה תחת, רע תחת טובה. היום זה כמו כיפור. שבת לו רע תחת טובה, תזכר למה יש לי רע, למה אתה קורא לי? תקשר תגיד לו אבא לסליחה. לא רק בכיפור, עכשיו זה, הנה עכשיו, מה נשאר לנו? ימים ספורים, שעות בודדות לפני פסח. בקש סליחה. מישהו אמר לי, עבר כיפור, מה זה עבר כיפור? בקש סליחה זה כל יום, רק כיפור יש לזה טעם מיוחד. בקש סליחה, בקש סליחה. בקש סליחה. שהפסח הזה נוציא את החמץ מהלב, מהפה, מהמוח, מהמחשבה. שבעזרת השם, בזכות התשובה שלנו, יהיה לנו ניקיון חמץ בבית, שתצא הרע מביתנו, תצא המחלה מקרבנו, יצא החולי מכל עמנו, ושבזכות שנהיה מכירים טובה, נהיה אוהבים אחד את השני, ומכבדים אחד את השני, ונהיה משה ולא פרעה, נהיה ישראל ולא מצרים, נהיה תומכים ביהדות, ולא תומכים
גויים ביתנו. שאברך את כולכם בכל הברכות שבתורה כולה. שבעזרת השם תנזכה שבעזרת... מה צדיק שלי? רבותיי, מי שרוצה פה לרפואת... לרפואת... הילה חיה בת ירושה. שבעזרת השם תהיה לרפואה וחיים, בזכות... יש פה תהילים לחלוקה, סידורים, תליטות, מה שאתם רוצים, הכל. לרפואת האחות היקרה פה, שכרגע צופה... בסוף השיעור, בעזרת השם, בעזרת השם, סוף השיעור, בעזרת השם. קהל קדוש, מקווה שהתחזקנו, אה? לרפואת רונית בת מזל, רפואת היד, הנפש והגוף. איך היה שיעור קהל קדוש? בסדר? היה לי רנאוב של... אה? לא רוצים ללכת? עד ביאת המשיח. דה לך, אני רוצה, אני אגיד לך סוד. אני נמצא הרבה ביהוד. המון. המון ביהוד אני נמצא. קח את זה צור בדרך, אתה רוצה לראות אותי? אני נמצא פה המון. אתה רוצה את איפה אני נמצא? יהודה בן יעקב. עשו מזה פארק שעשועים שם. אבל השם יוריד את הידיים למי ששם נגע ביד שלו ורצה לטמא את הקודש. אל תדע. כל כלב יבוא היום שלו. והקדוש ברוך הוא יוריד את הראשים של אלה שלכו נגד התורה, המצוות והמעשים הטובים. יבוא היום שלו. עוד קצת, עוד קצת. עוד קצת, עוד קצת. עוד קצת. שם יאיר להם. עם פרוז'קטור. עוד מעט, עוד מעט. שתבח שם הולד. יעשה להם גלגלון. חיים רביבו. וישלח אותם כבר למזרחי, אבירון. עוד מעט. לא ישיר פה אחד מהרשעים האלה. כל מי שנגע בתורה, קדוש ברוך הוא יגדע אותו מפה, אתה תראה. יקי הקדוש ברוך הוא אותם, יקי. כל מה שהוא אכל ונהנה וסטלח ארפה ועשה, כן, יגיע הביתה, לא יכול לישון. הקאות, הקאות, זהו, גמור. זה הסוף שלהם, להקיא. כל מה שנהנית אתה תצטער. כי אתה נהנית לא אצלי, לא שלי, לא איתי, נגדי. אתה תצטער. רשעים על פתחם של גיהנם, לא יעשו תשובה. אתם. כולכם הדבקים בהשם. חיים אתם כולכם היום. אתם חיים, הם רק נראה להם שהם חיים. איזה אלוף אתה, אלוף, אלוף אתה. איזה מתוק אתה. רק בגללך נשארתי פה עוד שתי דקות. עם ישראל קדוש, עם ישראל קדוש. אילן, הכל צילם אילן? כן. השתבח שמולה. היה לי צלם? מה, מתוק. מי אהב אותו, יעקב. והוא שיהיה בריא, היינו בנעריה. הוא צילם אותי, השתבח שם, הוא צילם את הקהל, איזה זוויות. עם המצלמה מפה לשם, שעה ורבע שיעור, הבן אדם עבר שש תחנות. איזה זוויות, והוא עושה לי באמצע שיעור, איזה פרצופים קלעתי, הוא אומר לי. האום בוכה, האום חייך. מבסוט! אני בא לאוטו, הוא בוכה. אמרתי לו, מה קרה? אומר הרב, צילמתי. אמרתי, אבל לא הקלטתי. איזה מתוק, יעקב. קרה לו, קרה לו. כי יש לו אצבעות כאלה, יש את הבח שמות. לא, הוא צילם, הוא צילם. אני ראיתי אותו. הוא לא הקליט. ירוץ, תמיד נהיה בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה, תמיד. מצווה גדולה להיות, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות. אני מודה לכל מזמיני השיעור והערב, לאחים, לאלירן, לכל מי שהיה שותף בערב הזה, כל מי שתרם את הערב הזה, כל מי שהוסיף לערב הזה על הצילום ועל העריכה, בנוסף למה שתרמו האחים, שעשו את זה לרפואת האחות, ושכל מי שעשה ונתן ושותף לזה, כל מי שידו בצילומי השיעורים, בעריכה, בלייבים, בזיכוי הרבים, הפצת התורה הקדושה שלנו, שאין דבר יותר יקר מזה. אין עצה טובה מהפצה.
שמי שמפיץ את התורה, שולח את השיעורים, מפיץ את השיעורים, מזמין את השיעורים, אומר הקדוש ברוך הוא, מבניו, הוא מבני התורה האהובים. למה אתה מפיץ אותי? מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 05-2977-1033 או 054-5566-028. קהל קדוש, יהוד, שהמקום הזה לא רק יהודים יהיו פה. הראש וכולנו פה נחיה כיהודים גאים ביהדות שלנו, על פי התורה וההלכה. ושכל שוננו יהיו מתחת רגלינו, במהרה בימינו. אמן ואמן. בעזרת השם, מחר כמובן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.